איך הרווחתי 30,000 שקל בחודש כאשר הייתי דר רחוב. היום בסרטון אנחנו נדבר על שיטות הגניבה, על שיטות הגניבה של הנרקומנים ודרי רחוב. יש סוגים ושיטות שונות של הגניבות וגם הרמות של אותם גנבים. הרמה הכי גבוהה בין המכורים ונרקומנים זה אלה שפורצים לדירות. אלה שעושים גניבות בתוך הדירה. על סוג הזה של הגניבה, על שיטה הזאת, אני אדבר בסרטון נפרד. עכשיו אנחנו נרד לרמה קצת יותר נמוכה, וזה גניבות בחנויות. בדרך כלל, המכורים האלה הם לא דרי רחוב, זה עדיין מכורים שהם מתחזקים את עצמם, זה עבריינים עם קודים, אבל הם בדרך כלל מכורים כולם להרואין ולקרק. זה חוליה של אנשים שהולכת לחנויות, חנויות יקרה של המותגים, וגונבים שם בגדים. אני אסביר איך זה עובד. לוקחים תיק גדול, או קופסת קרטון גדולה, בתוך התיק או בתוך הקופסה הזאת עושים דפנה נוספת של נייר כסף. והקופסה הזאת היא עטופה כאילו זה מתנה, אפילו יש עליה סרט קישוט, וכאשר בן אדם נכנס עם קופסה הזאת לתוך החנות, כל מי שמסתכל על זה, בתוך המוח זה נתפס כאילו זה קופסה אטומה, שהיא לא נפתחת, אבל באמת היא כן נפתחת בקלות. אז מה הם עושים? נכנסים לתוך החנות, מישהו אחד לוקח את תשומת לב של המוכר, מבקש ממנו להביא מידע או שואל אותו משהו, מתחיל להסיח את הדעת שלו, והבן אדם השני הולך, הוא פותח את הקופסה, שם מהמדף חבילה של ג'ינס דיזל, את כל המידות, בום, לתוך הקופסה, סוגר את הקופסה ויוצא מהחנות. אני מדבר על תקופות של שנות 2000 אז עוד לא היה ממש מצלמות, אבל כבר היו מכשירים ביציאה שהם נוצאים את הצפצוף מהזמזמים בתוך הבגדים, אבל כאשר כל הזמזמים נמצאים בתוך התיק או קופסה שעטופה בנייר כסף, הם לא מופעלים, אין את הצלצול. אז מה שקורה, אחד מסיח את הדעת, השני לוקח חבילה שלמה של בגדים יקרים, שם בתוך התיק או בתוך הקופסה ויוצא. ואז שהתחילו לשים מצלמות, אז הם פשוט התחילו לעשות את זה בתוך התאי הלבשה, כי בתאי הלבשה אסור לעשות מצלמה, אז היו לוקחים המון בגדים לתוך התאי הלבשה, ושם חלק מכניסים לתוך התיק וחלק משאירים, ואז עוד הפעם מישהו לוקח אותו בשביל לשאול משהו את המוכר, ואז זה יוצא מתא הלבשה ישר מהחנות והולך. עכשיו, האנשים האלה כל הזמן מתלבשים בצורות מסוימות. היה לי מישהו שהכרתי אותו, שהוא היה נכנס עם משקפיים, עם כיפה על הראש, עם חליפת אלגנט, והיה בא עם מזוודה יפה, או שהיה מגיע עם קופסת מתנה, עם בומבון כזה, עם סרט קישוט, נכנס וזה, ואז אתם לא חושדים אפילו, אתם לא יכולים לחשוד שזה עבריינים שבאו לגנוב. ואז מה שהם עושים, הם נכנסים לחנות אחת, יוצאים, הולכים, פורקים את הסחורה ברכב, הולכים לחנות אחר, ועושים סיבובים בכל מיני חנויות. יום אחד של עבודה כזאת, שהם נכנסים ככה ל2-3 חנויות, הם מוציאים בקלות 5, 7, 8 אלף. ואז הם מתחילים למכור את הדברים האלה. ולמי הם מוכרים? זה גם מגיע בכמה רמות. יש להם כמה חנויות שהם פשוט קונים מהם את הסחורה הגנובה בחצי מחיר. הם פשוט באים ואת רוב הסחורה פורקים לאותם חנויות שקונים אצלם באופן קבוע. יש להם רשימה של חברים שתמיד קונה אצלם דברים, מותגים. הם מתחילים להתקשר לכל החברים שלהם שמתלבשים במותגים, ואומרים להם מה יש להם. יש לי היום ג'ינס דיזל, יש לי חולצות בוס, יש לי זה, ותמיד זה הולך מהר. כאשר עוד נשאר משהו מהמידות, יש להם מישהו שהם נותנים לו אותו, ואז הוא הולך לתחנה ישנה, מסתובב, נכנס מכון ליווי, והבנות הם היו הלקוחות הכי טובות של כל דבר גנוב. זאת אומרת, אנחנו נחזור לזה שכל פעם, כל מי שגנב משהו בתל אביב, הוא היה עושה את הסיבובים, וגם את הרבה דברים נמכר לבנות שעובדות בזנות. מכרו להם בגדים גם של גברים, הם קונות את זה לילדים שלהם, למי שהם מכירים, כל המוצרי קוסמטיקה, פסמים, תכשיטים, הכל היה נמכר למכוני ליווי, למכוני בריאות. החוליות כאלה הן מתוחכמות, הם עובדים אחד עם השני הרבה זמן, מכירים אחד את השני, לכל אחד יש לו את החלק שלו של העבודה, ובגלל זה זה נראה כל כך טבעי, כל כך אותנטי. כאשר הם נכנסים לחנויות, הם לא נכנסים בקבוצה, נכנס אחד, אחרי זה כמה דקות נכנס שני, הם לא מכירים אחד את השני כאילו, וההתנהגות שלהם מאוד מאוד טבעית.
קשה מאוד בזמן אמת לזהות משהו. הם גם כן לא נכנסים לכל חנות. הם עומדים מבחוץ, הם מסתכלים מה קורה בתוך החנות, מסתכלים כמה לקוחות יש עכשיו בתוך החנות, הם גם מסתכלים על המוכר או על המוכרת, איך היא מתנהגת, הם פסיכולוגים, הם רואים על הבן אדם, האם בן אדם הזה רציני, האם הוא מפוקס, וכאשר רואים שבן אדם קצת נאיבי, לא מרוכז, קולטים את זה בהתנהגות. אז הם הולכים ונכנסים לתוך החנות הזה. עכשיו אנחנו נעבור לשיטה שהיא דומה, אבל זו שיטה של הבודדים. אני עבדתי בשיטה הזאת תקופה די ארוכה, שבן אדם יחיד נכנס לחנויות, הוא כבר לא נכנס לחנויות של ברנדים ושל מותגים, כי ישר יקלטו את זה כשהוא עובד לבד. הם נכנסים לחנויות יותר גדולים, של משביר לצרכן, חנויות של קסטרו, גולף, מותגים עממיים כאלה, ממוצע, אבל שהחנויות האלה גדולים, ובשעות העומס יש שם המון אנשים, ובתוך חטאי הלבשה תמיד יש את הבלגן שיש שם הרבה דברים וכל זה. אז בן אדם כזה נכנס לחנות כשיש המון אנשים, ובן אדם רגיל אפילו לא יכול לבקש עזרה כי כל המוכרים הם דפוסים. בן אדם הזה הולך, וגם בחנויות האלה יש דברים יקרים, יש סוודרים, יש ג'ינסים, יש מעילים. הוא הולך, לוקח הרבה דברים, נכנס לתא הלבשה, ועל ידי קאטר הוא פשוט חותך את הזמזמים ולובש על עצמו כמה דברים בבת אחת. 3 ג'ינסים, 2 גופיות, 2 סוודרים, יכול להחליף נעליים לנעליים חדשות, אבל חשוב לשמור על התיקיות האלה עם המחירים, כן? ופה צריך להיות מאוד מרוכז בשביל להוריד את כל הזמזמים, כי קרה ולא פעם אחת, כאשר אתה לא הורדת את הכל, ואז אתה כולך לבוש על זה, אתה יוצא מהחנות ופתאום יש צפצוף. פה חשוב פשוט להמשיך בהליכה כאילו ולא קרה כלום, ובדרך כלל אפילו אף אחד לא רץ אחריך, כולם פתאום מתחילים להסתכל מה זה צפצף שם, ולא שמים לב שאפילו שמישהו יצא עכשיו. ורק פעם אחת הצטרחתי, זה היה באילת, הצטרחתי מהצלצול הזה, ראיתי שכבר מישהו צעק לי בוא לפה, ואז התחלתי לברוח וברחתי. הוא הולך לתחנה הישנה, הייתי מגיע מאילת, או לא משנה מאיפה, מגיע לתחנה המרכזית הישנה, ושם הוא מוכר את זה לחנויות, עוד פעם למכוני ליווי, וזה תמיד פשוט עף. כל הבגדים החדשים עם טיקט של המחיר, בחצי מחיר זה תמיד עף ומהר. שיטה נוספת ומאותו סגנון זה גניבת פסמים, מוצרי קוסמטיקה, מהסופר פארמים, מהפארמים. זו גם שיטה שהנרקומנים מתמקדים רק בשיטה הזאת. זאת אומרת, עובדים בשיטה מסוימת, תקופה מסוימת, רוכשים את המיומנות הספציפית לשיטה הזאת, כי כאשר עובדים באותה שיטה כל הזמן, אנשים יותר קולטים את האינטראקציה בחנות, מכירים חנויות שונות, מכירים את המוכרים, איפה יש מאבטח, איפה אין מאבטח, ואז פשוט יותר קל לעבוד באותה שיטה כל הזמן. כאן בן אדם אחד נכנס עם שקית קטנה של קסטרו או שקית קטנה של איזושהי חנות אחרת, גם עם נייר כסף בפנים, שמים נייר כסף, וכאשר באים למדפים של הפסמים, פשוט זורקים כמה 2-3 פסמים ויוצאים מהסופר פארם. פסמים במוצרי קוסמטיקה זה גם מוצרים שהם הולכים בשנייה בתחנה, הם פשוט עפים. פסמים תמיד קונים למתנה או לשימוש עצמי, וכאשר זה בחצי מחיר, אז זה עף צ'יק צ'אק. עכשיו אנחנו עוברים לשיטה נוספת, וזה ירידה ברמה של הגניבה, זה גניבת שוקולדים. לפני שאני מספר על הגניבה הזאת, אני רוצה קצת להגיד לכם על התופעה כולה של העבריינות והפשיעה, שהרבה מהנרקומנים, הרבה מדרי רחוב שנמצאים בשימוש ונמצאים בתחנה המרכזית הישנה, פעם הם היו עבריינים, פעם הם היו עבריינים אפילו גדולים, והם עבדו בכל מיני פשיעה, ואז התחילו לעבוד בגניבה אחת, ואז התחילו לאט לאט לרדת ברמות, עד שהם נהיים נרקומנים מוזנחים בתחנה המרכזית הישנה. זאת אומרת, הרבה מהנרקומנים הם עבדו בכל השיטות האלה. ואז בגלל ירידה ברמה, ירידה במראה החיצוני, ירידה במקצועיות, הם היו יורדים רמות, עד שמגיעים לרמות הכי נמוכות. אז עכשיו אנחנו עוברים לרמה של השוקולדים. זה גם רמה שמאפשרת צ'יק צ'אק לגייס כסף למכור. הוא נכנס לסופר, הוא נכנס לאיזשהו מכולת,
המדפים האלה הם שוקולדים, יש שוקולדים יקרים, כן, יש את הפרה, אבל יש שוקולדים שהם עולים 20 שקל, 18 שקל, או שיש חבילות קטנות של מרסי, שאתה לוקח חבילה כזאת, אתה לוקח ישר 5 מרסי, או 20 חבילות של שוקולד ב-20 שקל, שם מאחורי החגורה, מעל זה טישרט, חולצה רחבה כזאת, ואז זה קורה תוך שנייה, אתה מתקרב למדף, מסתכל, אין אף אחד, לוקח חבילה, שם טיק, וממשיך ללכת, אתה יוצא, ואז אתה יוצא מהחנות, מוכר את זה בחצי מחיר. הרבה מאוד מהמכולתים בתחנה ישנה, הם קונים את כל הדברים האלה. הם קונים את זה בחצי מחיר, אם שוקולד עלה בחנות 10 שקל, הם היו נותנים 5 שקל עבור כל שוקולד. ואז פשוט אתה נכנס לשני סופרים, ואז הולך למכולת הזה, ומקבל 100 שקל, 150 שקל, ואז זה כבר מספיק לך כדי להשתמש. זו שיטה הכי מהירה והכי נגישה לכל מכור, ואפשר לגנוב את זה ממש באזור דרום תל אביב, וצ'יק צ'אק לקבל כסף בשביל לקבל מנת סם. קשה מאוד לתפוס מכור בזמן אמת, זאת אומרת, אתה צריך לעצור בן אדם, לעשות חיפוש עליו, וזה נדיר מאוד. זאת אומרת, מדי פעם קורה מצב שבן אדם עובר, הולך ליציאה, ואז מישהו אומר לו, בוא רגע, פשוט ממשיך ללכת, ואם צריך מישהו יוצא מאחוריו, אז הוא מתחיל לרוץ. אף אחד לא ירוץ אחרי מכור שגנב שוקולד, זאת אומרת, זה נדיר מאוד שתופסים אנשים בגניבות כאלה. עכשיו אנחנו עוברים לשיטות אחרות, והן שונות קצת, מכמה סיבות. השיטות שעכשיו סיפרתי לכם עד עכשיו, זה גניבה בחנויות, ברשתות, זה חנויות לא אישיות, לא מהבן אדם האישי הספציפי, זה א', ב', בינתיים האלה שגונבים מהחנויות, הם נראים בסדר, הם עדיין לא הזניחו את עצמם, והנזק הוא לבעלי העסק או לרשתות גדולות או לסופרמרקטים, זה לא נזק אישי. עכשיו אני עובר לשיטות שזה כבר נזק אישי. אני אומר את זה מכמה סיבות. אחד, זה בשביל להרים את המודעות על הגניבות. דבר שני, זה כדי שאנשים ידעו את השיטות. אני גם נותן טיפים איך להוריד הסיכויים שיגנבו לכם משהו. השיטה הבאה זה האופניים, וזה מכה של תל אביב. האופניים חשמליים, קורקינטים, אופניים רגילים, העסק הזה הוא כל כך גדול והוא כל כך מסתובב, זאת אומרת שהשוק של אופניים גנובים הוא כזה רחב שבשיטה הזאת עובדים לא רק מכורים ולא רק נרקומנים. היום זה כבר יש חוליות ביפו, יש כבר חוליות של אריתראים, של ערבים, שהם לא מכורים, שהם לא נרקומנים, אבל הם עובדים בקבוצות והם צדים את המשלוחנים, הם צדים את האנשים שעובדים עם האופניים וגונבים להם אופניים, וזה מכה קשה. המכורים הם פחות צדים אנשים מסוימים, הם הולכים ומחפשים אופניים שיותר קל לגנוב אותם. עדיין המכורים האלה הם מקצוענים, הם למדו את השיטה, הם למדו לעבוד עם הכלים, ועל זה אני צילמתי סרטון גדול ממש, אני מסביר מלא שיטות איך גונבים אופניים, ומי שצופה בסרטון הזה, הוא יכול להוריד משמעותית את הסיכויים ואת הסיכונים שיגנבו לו את האופניים. אז אתם יכולים לעבור בסרטון הזה, לראות אותו. הסרטון הזה הגיע כבר ל-40,000 צפיות. סרטון מאוד מאוד מועיל, חובה לראות לכל מי שמשתמש באופניים. ושיטה נוספת, והיא כואבת מאוד, לבעלי מזגנים. זאת אומרת, המכורים הם גונבים את הבלוק החיצוני של המזגן, את הוונטילטור, את המדחס. זה קורה בדרך כלל בקומות ראשונות, בקומות קרקע. אז איך הדבר הזה מתבצע? מכורים ונרקומנים הם מסתובבים בעיר עם פחי זבל פלסטיק הגדולים האלה הירוקים, הם בטח ראיתם את זה מלא פעמים, מסתובבים ואוספים בקבוקים ואוספים מתכות, אבל גם כן יש כאלה שגונבים את הבלוק החיצוני של המזגן. בעל המזגן מתעורר בבוקר מהחום, אומר למה המזגן לא עובד, הוא לא מבין למה, ואז הוא מסתכל ואין לו את הבלוק החיצוני בחוץ. הדבר הזה מאוד קל לגנוב אותו, כי בדרך כלל מי שמתקין את המזגן, הוא סוגר את המזגן למדף הזה מברזל עם ברגים רגילים, אז הם פשוט באים עם מפתח שוודי, מפתח רגיל, אפילו עם פלייר,
ופותחים את הברגים, מורידים את המדחס, שמים בתוך הפח זבל, לפעמים עושים 2 רצוף לשכנים, אחד אחרי השני, שמים ונוסעים ומוכרים אותם ב-300, ב-400 שקל, וזה מכה קשה, זה מעצבן, זה פשוט נורא. הנרקומנים האלה, כאשר הם מגיעים למקום, בדרך כלל הם גונבים את זה בלילה, במקומות מוסתרים, אם הבלוק של המזגן הוא נמצא בצד שני של הבלוק, לא ברחוב המרכזי, אלא בצד של הגינה שקטה, שלא רואים את זה מהרחוב, מקום איזשהו שקט. אז שם עושים את זה בקלות בלילה, אפילו ביום עושים את זה. מאוד קל להימנע מזה, אתם פשוט צריכים לשים שרשרת על הבלוק הזה, או לסגור אותו עם מנעול נוסף, או מנעול אופניים נוסף, וזהו, והבלוק הזה הוא בטוח. אף אחד מהנרקומנים שגונבים את המדחסים, הם לא יתעסקו עם המנעול. הם יעברו לאותו בעל המזגן שלא צופה בסרטונים שלי, ולא עוקב אחריי, והוא לא יודע שצריך לשים מנעול, והוא פשוט יגנוב לו את המדחס, ומי ששם את המנעול יישאר. השיטה הזו עובדת בעיקר בתל אביב, בדרום תל אביב, במרכז תל אביב, זה אזורים המרכזיים שבהם גונבים את המזגנים, אבל זה יכול לקרות גם בשכונות כמו אדר בחיפה ובעכו, במקומות כאלה, גם עובדים בשיטה הזאת. יש מי שקונה את המדחסים, עדיף לשים מנעול ותשנו בשקט. רגע לפני שממשיכים בסרטון, אם אתם צופים בי עכשיו ומרגישים שאתם תקועים, אם נראה לכם שאיבדתם שליטה על החיים שלכם, או שאתם נמצאים במשבר שחוזר על עצמו, אני מבין אתכם, כי הייתי בדיוק במקום הזה. אני הייתי במקום הכי נמוך שרק אפשר לדמיין, ברחוב, עם חובות, בתוך ההתמכרות קשה. היום אני איש ברזל, אקדמאי, בן אדם שבנה את החיים שלו מאפס. איך עשיתי את זה? לא בעזרת תיאוריות ריקות, אלא בעזרת פעולות מדויקות. הרסתי את כל הניסיון שלי, את כל האדם ואת כל היזע, בתוך הסדנת וידאו פרקטית וחדה. בסדנה הזאת אני שם על השולחן 4 כלים שעזרו לי לנצח את ההתמכרות ולזנק למעלה. השינוי מתחיל כאשר מחליטים לעשות את הצעד הראשון הקטן. הקישור להצטרפות בתגובה הראשונה או בתיאור לסרטון. עכשיו אנחנו עברנו לשיטות ששם בן אדם לא צריך להיכנס למקום ציבורי בשביל לגנוב. כאשר הנרקומן כבר נראה מוזנח, שהוא נראה כבר כמו נרקומן, כבר חושדים בו שהוא יכול לגנוב. וגם הוא בעצמו מבין, אפילו אם לא מסתכלים עליו, אבל בן אדם כבר יודע שהוא נראה כמו נרקומן, אין את הביטחון לגנוב מול הקהל, מול האנשים, ואז פשוט הם עוברים לגניבות של הרחוב, לגניבות של המזגנים, לגניבות של האופניים, ולשיטה הבאה שאני כרגע הולך להגיד לכם, וזה גניבה מהרכבים. בעזרת קרמיקה, בעזרת החתיכות קרמיקה מהפלאג של המנוע של הרכב. כאשר לוקחים את הפלאג ושוברים אותו, יש לו חתיכות קרמיקה, והם מנפצים את השמשות של הרכב בקלות ובשקט. ומי שמתעסק בזה באופן מקצועי, זורק את החתיכה הזאת לחלון הצדדי, החלון מתנפץ בלי רעש, הוא עושה את זה במקצועיות כזאת, שאפילו אם יש אזעקה היא לא מופעלת. הוא לא צריך להיכנס לתוך הרכב, הוא פשוט נכנס לתוך הרכב עם הידיים, פותח את המגירות, פותח את המקומות, את השמשות, איפה שבדרך כלל אנשים משאירים מזומן, ארנקים, משקפיים, טלפונים, הם נכנסים לחניונים איפה שיש הרבה רכבים, או איזשהו רחוב שקט ארוך כזה, בדרך כלל הם באים בזוגות, שאחד עומד מרחוק ומסתכל שאין ניידות, והשני הוא מנפץ שמשות, הוא יכול לעשות 2 רכבים ביד, בם בם, ואז לגנוב מהשני רכבים, מ3 רכבים, להוציא כל מה שיש שם וללכת. שיטה הזו עובדת ממש חזק בתל אביב, אין מה לעשות נגד שיטה הזאת, חוץ וזה טיפ, לא להשאיר שום דבר ברכב שזה שווה ערך. לא להשאיר ארנקים, לא להשאיר טלפונים, לא להשאיר תכשיטים, לא להשאיר מזוודות, לא להשאיר כל מה ששווה ערך בתוך הרכב אם אתם גרים בתל אביב, אפילו אם אתם לא גרים בתל אביב. אני אגיד לכם סיפור אישי. אני כבר 6 שנים הייתי נקי, הייתי כבר סטודנט במכללה. אני כבר יצאתי עם חברה שהיא אז הייתה אשתי לעתיד, כל הזמן אמרה לי אל תשאיר ארנק בתוך הרכב, והיה לי את ההרגל להשאיר ארנק ברכב, במגירה. אני אמרתי לה, מי כבר יגנוב, מי כבר יפרוץ ליונדאי i10 שלי? אני גר גם בנצרת עילית, מי צריך להיכנס לתוך הרכב של יונדאי i10? זאת אומרת, אני הייתי כל כך פזיז,
שבעצמי הייתי גנב וכל זה, אבל כשאתה כבר חי חיים נורמטיביים, אתה כבר לא בתוך העולם הזה, אתה לא חושב על דברים האלה. ואז אתה פשוט רגוע, אתה לא מרוכז, לא מצפה שזה יקרה לך. בדיוק שבועיים אחרי שהתווכחתי על הנושא הזה, אני מקבל דפיקות בדלת, אני ב3 בלילה, אני פותח את הדלת, עומדים לי שוטרים, אומרים שלום, הרכב שלך בחוץ, יונדאי ככה וככה שלך, אני אומר כן שלי, אומר עכשיו ניסו לגנוב לך את הרכב, אז בוא תצא, תראה שהכל בסדר וזה. מה שקרה, ניסו לגנוב לי את הרכב, והם שברו את השמשה, כנראה הייתה אזעקה של חצי דקה והם הצליחו לכבות אותה, מישהו מהשכנים מתעורר, ראה שמישהו מתעסק ברכב, התחיל לצעוק להם, והם ניסו להניע אותו במהירות, בלחץ, לא הצליחו והתחילו וברחו. וכאשר ירדנו הם כבר הצליחו להוריד מחשב המקורי של הרכב, לשים מחשב שלהם כדי להניע את האוטו, אבל ברגע הזה הם התחילו לברוח. והקטע שהארנק היה כל הזמן במגירה, זאת אומרת, הם לא בדקו את המגירות, הארנק נשאר שם. אז הם יכלו לגנוב לי את הרכב ביחד עם ארנק, וזה מכה. על רכב אתה תקבל את הביטוח, אבל ארנק הוא כאילו כל המסמכים, הייתה לי גם שם חבילה של כסף לא קטנה. פשוט לא משאירים דברים שווה ערך בתוך הרכב, כי יכולים לפרוץ בשביל לגנוב את הרכב, או בשביל לחטט במגירות. עכשיו עברתי איתכם על שיטות שונות של המכורים ונרקומנים, איך הם גונבים את הדברים בשביל להשיג סמים. אני רוצה לציין שאני מגנה כל הגניבות האלה, ואני מספר אותם בשביל להעלות מודעות לבעלי רכוש, כדי שהם יהיו יותר מודעים ויהיה להם הרבה יותר קל לשמור על הרכוש שלהם. אני כבר הרבה שנים מאחורי זה, אני מספר לכם את הדברים שהם היו בשנות ה-2000 וקצת בשנות ה-2010-2012, עברו כבר מעל 15 שנה מאותן תקופות. גם כן, זה כבר שיטות שמיושנות, היום הרבה יותר קשה לגנוב בצורות האלה, יש היום המון מצלמות, יש היום ברקודים מתחת לניילונים, מתחת לקופסאות, יש היום מנעולים על אלכוהול, והיום לא פשוט להוציא דברים מהחנות כמו שזה היה פעם. ועכשיו אני רוצה לספר לכם על השיטה שאתם תהיו מופתעים שבכלל מהשיטה כזאת אפשר להרוויח 30,000 שקל בחודש. אני מזמין אתכם להצטרף לערוץ הטלגרם שלי, שבו אנחנו מדברים על הרבה דברים חשובים בתוך החיים שלנו, על התפתחות האישית. יום אחד אני נכנס לאחד המכולת בתחנה הישנה ומוכר את השוקולדים כהרגל. הוא קנה את השוקולדים ושאל אותי, תגיד, אתה יכול להביא לי סימילק? אמרתי לו, מה זה סימילק? הוא אמר, זה אוכל לתינוקות. ואז היה את הגל הגדול של האריתריאים והסודנים, וכנראה היה ביקוש מאוד גדול לסימילק. הוא הראה לי את הקופסאות העגולות האלה, ויש להם צבעים שונים למקסה של הקופסה הזאת, תלוי באיזה גיל התינוק. והוא אמר, אני על כל קופסה אתן לך 50 שקל מזומן. ובאותם שנים הקופסה הזאת בתוך החנות עלתה 95-100 שקל. אז אמרתי, טוב, אני אחשוב על זה, אני אראה, ושכחתי מזה. ואז יום אחד אני נכנס לסופר פארם בשביל לגנוב משהו, ממש באלנבי, ואני הולך ואני קולט את הקופסאות האלה של סימילק. הם עומדים תמיד במקומות מרוחקים כאלה, הם עומדים תמיד באיזשהו פינה, אף אחד לא גנב את זה לפני זה, אני חושב. הם תמיד היו עומדים ליד נייר טואלט, ליד מקומות שקטים כאלה, מוסתרים כאלה. היום כבר שמים מדבקות במקומות מוסתרים, היום כבר אי אפשר להוציא את זה, ולא כדאי להוציא את זה, אבל אז זה פשוט היה עומד על המדף. אז אני יצאתי מהסופר פארם, באתי עם שקית של קסטרו רגילה, עברתי דרך המדף שהיה סימילק הזה, שמתי 2 קופסאות ויצאתי. באתי למכולת הזה, הוא הביא לי 100 שקל על המקום. אמרתי, טוב, זה היה תוך 20 דקות. חזרתי שוב לאותו סופר פארם, לקחתי 4 קופסאות כבר בתוך השקית הקסטרו הזה, יצאתי, באתי אליו, נתן לי עוד 200 שקל. אמרתי, תגיד, וכמה אתה יכול לקנות אצלי ביום? הוא אומר, תביא כמה שאתה יכול. אם אתה יכול להביא מחלה של הנמל, תביא, אני הכל קונה. אמרתי לו, טוב. ואז פשוט התחלתי להיכנס לסופר פארם הזה ולצאת. בגלל שנכנסתי כמה פעמים ביום, אז הייתה שם קצינת ביטחון, איזה בחורה. היא, כשנכנסתי, ניגשה עליי, אמרה, תקשיב, אתה לא יכול להיכנס לפה וזה. זאת אומרת,
הבנתי שאני לא יכול לעשות את זה בחנות אחת. פשוט התחלתי להיכנס לסופר פארמים בחנויות שונים. וכל פעם כשנכנסתי, תמיד זה היה במקום שקט, באתי עם תיק גף רגיל כזה, נכנסתי, שם 4 קופסאות, יוצא, נוסע לתחנה, מקבל 200 שקל. פשוט זה נהיה ממש כמו עסק כזה. מה שהתחיל לעצבן אותי זה שבשביל 200 שקל, אני צריך כל פעם לחזור לתחנה. לקחתי כבר לא תיק גף, לקחתי תיק תרמיל כזה, והייתי נכנס לסופרים גדולים, ממש ענקיים, שם על המדף זה עומד, הייתי מוריד מהמדף 10 קופסאות ביחד, יוצא מהסופר, הולך, מקבל 500 שקל, והייתי עושה 2 נגלות ביום כאלה, 1,000 שקל ביום, ואז התפתחה אצלי ממש מערכת כזאת, שאני הכרתי כל הסופרים, ידעתי באיזה סופר יש מאבטח, באיזה סופר אין מאבטח, ידעתי איזה מקומות עובדים ב-24 שעות, שיכלתי לעשות את זה גם בלילה, כי המכולת הזה עבד 24 שעות, הוא אמר לכל העובדים שלו, שכאשר אני מגיע, לא משנה באיזה שעה, שיתנו לי מזומן בלי להתווכח, ופשוט הייתי נוסע לבת ים, לראשון לציון, לחנויות, לסופרים ענקיים, ואז כבר באיזשהו שלב צירפתי גם שותף שהיינו יוצאים, הוא היה עם מזוודה ענקית כזאת, מחכה בחוץ באיזה פארק, אני נכנס לסופרמרקט, יוצא עם תרמיל, מוריד לו 10 קופסאות, הולך לסופר פארם אחר, מוריד לו עוד 10 קופסאות, ואז היינו חוזרים במונית לתחנה ישנה, מורידים את כל הקופסאות, מקבלים איזה 2,000 שקל, לוקחים מלון באלנבי, ויושבים במלון, ועד שלא גומרים את כל הסמים, לא יוצאים לעבודה, ואז כשגמרנו את כל הסמים, אחרי כמה ימים, עוד פעם נוסעים לאיזה מקום, מורידים, וככה השיטה פעלה איזה 4-5 חודשים. הקטע שתפסו אותי עם הסימילק הזה בסופר פארם באבן גבירול, ותפסו אותי בחור קב"ט, אני זוכר עוד כשהייתי באיזה סופר פארם בראשון, אני הולך בשביל לגנוב, ופתאום אני קולט שמישהו עוקב אחריי, אז אני ניגשתי עליו, אמרתי לו, אתה עובד חשוף מדי, אתה צריך לעבוד על מיומנות שלך, עצבנתי אותו קצת, אז אחרי איזה חודש או חודשיים, בלילה, אני יוצא מהסופר פארם הזה עם סימילק, עם 4 קופסאות בתוך התיק, ואז הוא קופץ משום מקום, תופס אותי, ולוקח אותי לחדר הקצין ביטחון שלו, ואז הוא שואל אותי, נו, עכשיו לא הייתי חשוף מדי, עכשיו עבדתי כמו שצריך, איך המיומנות שלי היום? אמרתי לו, טוב, היום אתה תותח, היום תפסת אותי. והוא הזמין משטרה, עצרו אותי, אז היה עוד תחנת משטרה בדיזינגוף, אני יושב במעצר, בתוך המעצר יושבים עוד 2 חבר'ה, אחד אומר, על מה עצרו אותך? הוא אומר, אני פרצתי לרכב, השני אומר, ואני טוענים שאני ניסיתי לגנוב אופניים, ואז הם מסתובבו עליי ושאלו אותי, אז מה תפסו אותך? אמרתי, גנבתי אוכל תינוקות. הם צחקו עליי, חבל על הזמן, אבל הם פשוט לא ידעו שהאוכל תינוקות זה כבר היה שיטה שהביאה הרבה כסף, וזה לא אופניים שהוא יכל למכור אותו ב-400 שקל, או בתוך הרכב הוא יכל למצוא 1,000 שקל, זו הייתה שיטה שהביאה הרבה כסף, וזה גם נחשב גניבה קטנה, על זה נשפטתי, זה היה אחד מהתיקים שלי, שבסופו של דבר נשפטתי עליהם, וזו הייתה תקופה של גניבות אוכל לתינוקות, עד שכבר לא הייתי נראה מוזנח, עד שכבר לא הגעתי למקום שאני לא יכול להיכנס לחנויות, לסופר פארמים, לסופרמרקטים, ועברתי לגניבת האופניים. עכשיו, עוד פעם, אני רוצה להגיד הקריירה הזאת של הגניבות היא יורדת ברמות, יורדת, עד שבן אדם לא מת ברחוב. כי בסופו של דבר, לא משנה איזה מכור גנב מתוחכם, איזה הוא מקצועי, בסופו של דבר הסם הורג אותו, בסופו של דבר הסם מפרק אותו, וכמה שהוא גונב בצורה יותר מצליחה, ככה מהר הוא יותר מפרק את עצמו, ככה הוא יותר משתמש, וככה הוא גומר את הבריאות, מקבל מנת יתר, או נכנס בסופו של דבר למאסר ארוך, ממושך. בסופו של דבר הסוף הוא אותו סוף, או מת או בית סוהר, והמסר העיקרי זה עדיף ללכת לגמילה, לבנות חיים מחדש ולשנות את הכיוון. עוד פעם, פה נקודה מאוד חשובה. יש הרבה אנשים, וגם אני חשבתי ככה, שאני צריך להפסיק סמים, אבל להמשיך לגנוב אוכל תינוקות. להפסיק סמים או להמשיך לעשות כוסות. אבל זה לא עובד. אם בן אדם מתמכר לסמים ועושה עבריינות,
הוא לא יכול להיגמל מסמים ולהמשיך להתעסק בגניבה. זאת אומרת, בן אדם שנכנס לגמילה, הוא צריך לשנות את הפאזה, הוא צריך לשנות את כל הערכים, את כל סגנון החשיבה, כי אם הקופסה הזאת לא מתהפכת, אי אפשר להפסיק להשתמש בסמים. זאת אומרת, זה חייב להיות ניקיון לא רק מהסמים, זה צריך להיות ניקיון מהאורח חיים העברייני, מהאורח חיים של הגניבות, מהחברים, מהכל, כי אחרת אי אפשר להיגמל מהסמים. תודה רבה על הצפייה. מי שרוצה לתמוך בערוץ, בבקשה, תעברו לקישור בתגובה הראשונה לסרטון. תודה רבה.